את המדינה פה בארץ. בעקבות הצהרותיו של שר החוץ אביגדור ליברמן ובעיצומו של תהליך מדיני צולע משהו, ללא חילופי שטחים ואוכלוסיות אני לא מתכוון לתמוך בהסכם כזה, אכן כן, אני מתכוון למשולש ולוואדי ערה. יצאנו היום לבדוק מה חושבים תושבי ואדי ערה על הרעיון של חילופי שטחים, ושהם יהיו פעם, אולי, חלק מהמדינה הפלסטינית, כפי שהציע שר החוץ. הגבול יזוז לכיוון מה שהיום פחות או יותר כביש 6. לא רוצה שלטון של עבאס ולא רוצה שלטון של פלסטינים. אני רוצה פה להישאר תחת שלטון ישראלי. שיבוא אלינו לאום אל-פחם יגור, ושיעביר תל אביב ויפו לשטחים, ושיבוא אלינו לאום אל-פחם, יקבל אותו בכבוד. הרבה מן התושבים כאן רואים עצמם כפלסטינים ישראלים. זו ההגדרה ששמענו כאן. אתה רואה את עצמך כפלסטיני או כישראלי? אני פלסטיני אבל ישראלי. אני שניים ביחד, אני פלסטיני, אני גם ערבי ישראלי, יש לי תעודת זהות כחולה כמו כל יהודי. ובקניון המקומי, אחת המוכרות אמרה לנו שהיא ישראלית לכל דבר ואינה מעוניינת לחיות במציאות אחרת. אוהבים ישראל, אוהבים יושבים בישראל, כל החיים שלנו בישראל, לא רוצים להיות מפלסטינים ואין לנו משהו בפלסטינים. אם חזונו של שר החוץ אביגדור ליברמן אכן יתממש, אזי המסעדה הזו מאחוריי תעבור אל תוך שטחי הרשות הפלסטינית בחילופי שטחים. ואם מזרח ישראלי ירצה לנגב בחומוס או לאכול אוכל ערבי אותנטי, יהיה עליו להיכנס אל תוך שטחי הרשות, או אולי אל תוך מדינת פלסטין. מי הוא בכלל? הוא בן אדם מטורף, בן אדם משוגע, צריך לבדוק את עצמו קודם כל. המשכנו אל תוך המלפחם, בבית הקפה המקומי, הרוחות התלהטו, ושם קיבלו בעצבים ובעלבון את הצהרותיו של ליברמן על אפשרות סיפוחם למדינה פלסטינית. אם ליברמן רוצה לבדל אראזי, معناته احنا هون رهنيه زعران المستعمرين هذول بتاع الجبال ليش احنا نكون مربوطين فيهم ولخلق من بقى بيت الكافيه יש דווקא הצעה משלהם לשר החוץ שלא יבוא מרוסיה יחליט לנו מה לעשות פה בארץ שלנו שילך לרוסיה לחזור לרוסיה לקח אותו במטוס לזרוק אותו שמה והם גם מסרבים מכל וכול לחיות תחת שלטונו של אבו מאזן. אנחנו לא רוצים מחמוד עבאס, אפילו שילך לעזאזל. מה זה מחמוד עבאס? לא יהיה דבר כזה. או נמות בו, או נחיה ביחד.